ממשיכים בעזרת השם בשיעורי הזוהר הקדוש, והשבוע בעזרת השם נדבר על מאמר האותיות. מאמר האותיות שעוסק בסוד האותיות שבהם נבראו העולם, והמאמר הזה מאמר חשוב מאוד, כנראה נחלק אותו לכמה פעמים, אבל היום אנחנו מתחילים את המאמר הזה שאומר אותו רב המנונה סבא, שהוא אחד מהחכמים שמופיעים כמה פעמים בזוהר הקדוש, ובעזרת השם אנחנו מקווים, בעזרת השם, כמו שאנחנו אמרנו בהתחלה, בזכות לימוד הזוהר עם ישראל יצאו מהגלות ברחמים, ועכשיו אנחנו זקוקים מאוד מאוד לרחמי שמיים. אנחנו תולים ביטחוננו בקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא ישמור את כל עם ישראל בכל מקום שהם, וידריך אותם בדרך נכונה, ונזכה בעזרת השם לראות בביאת משיח צדקנו בניין בית המקדש. זה המטרה, וחס ושלום אף אחד לא ייפגע. כל הפצועים, כל החולים, שלחו את עיניים רפואה שלמה, שבויים יחזרו לבתיהם. אם יהיה גאולה לעם ישראל, גמרנו, יבוא משיח צדקנו, הכל ייפטר. זה השאיפה. אז נראה. מה זה? מה? צפים. הנה אנחנו רואים צרות רבות עליו כנהר, חכה לו, ככה אמרו רבותינו. אנחנו מחכים, עכשיו זה סימנים. אבל צריך להתחזק, לא מתייאשים ולהתפלל חזק לקדוש ברוך הוא, לא להתייאש מהתפילה. היום ילדים נפגעו בבת ים. זה לא פשוט, יש בעיות, יש הרבה בעיות. יש כאלה גם רק מהפחד, יש כאלה נפגעו ממש. צריך הרבה רחמי שמיים, הרבה רחמים. לעורר רחמים. הקדוש ברוך הוא יראה בעוניינו, ומצפים אליו, מייחלים אליו. ודאי שגם יש ניסים וגלויים, הכל זה רחמי שמיים, גם הפעולות ששמה, וגם פה, הכל ברחמים רבים, ואנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, אבל אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא יכול לעשות 100%, שלא יהיה שום נפגעים. זה רק הקדוש ברוך הוא יכול. עושים, משתדלים. כל אחד צריך לעשות בבית הכנסת שלו, במקום שלו, נכון? צריך יותר. והנה עמד אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כוננה עלינו מעשה ידינו כוננהו, והמשכילים יזהירו כזוהר הרקיע ומצדיקי הרבים ככוכבים לעולם ועד בראשית. רב המנונה סבא אמר אשכחה נדבן בהיפוכה, בית בקדמיתה ולבטר. בית בקדמיתה היינו בראשית ברא לבטר. א' בקדמיתה ולבטר, א' בקדמיתה היינו אלוקים את לבטר. אלא כתבעה קודשה בריחו למעבד עלמה. כל הדבן אבוסת תימין וטרן אלפין שנין, עד אלה ברע עלמה והמסתכן קודשה בריחו והשתעשע בהו. כתבעה למברי עלמתו כל הדבן קמה מסוף הרשעי הוא. שריעת עתתה ולמעלה ברשע, אמרה ריבון העלמי חכמך למברי בעלמה. דענה חותמה דגושפנקה דילך אמת, ואת תתקריית אמת. יאות למלכה למשרה בעת אמת ולמברי בעלמה. אמר לה קודשה בריחו, יאות אנט וזכאנט, אלא לטנט כדאי למברי בך עלמה, הואיל ואנט זה בינה למעבר רשימה על מצחין דגוברין מאמנין.
דקימור הייתה מאלף ועד תו, ומרשימו דילך ימותון, ועוד אנט חותמה דמוות הואיל ואנט כך, לעת אנט כדאי למברה בך עלמא מיד נפקת. בואו נראה לאט לאט. אז קודם כל רב אמנונה סבא שואל שאלה על בראשית, כתוב בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. תורה מתחילה באות ב' בראשית, אחר כך עוד פעם ב' בראשית ברא, אחר כך יש אלוקים א' את עוד פעם א'. אז זה שתי שאלות, קודם כל למה התחיל באות ב' ולא התחיל באות א', כמו הסדר. יפה. וגם רואים פה שהבית היא כפולה, בראשית ברא, בית כפולה, בהתחלה בראשית מתחיל בבית, ברא, עוד פעם בבית. לא יודע, היה מתחיל באלף אמרנו. בראשית ברא מתחיל בבית. מה הבעיה פה? למה התחיל בבית? זה אני מבין, אבל למה השאלה על השנייה? השנייה, לפחות השנייה הייתה מיד א', למה פעמיים ב'? ואחר כך אתה רואה שיש פעמיים א'. יכל להגיד. לא יודע איך יכל להגיד, אבל אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה לפתוח את התורה באלף, יכל להתחיל באלף. כן. וגם אחר כך לעשות א'. ברא. כן, אז היה צריך להגיד, להתחיל באלף, אתה שומע את השאלה. ועוד הוא שואל, צריך לבאר, למה א' בקדמיתה, אתה רואה? רב אמנונה סבא אמר, אשכחה נתבן בהיפוכה, ב' בקדמיתה ולוותר, כלומר המילה הראשונה ואחריה גם בבית. ב' בקדמיתה היינו בראשית, ברא לוותר. אחר כך בא א' בקדמיתה ולוותר, א' בקדמיתה היינו אלוקים, את לוותר. אז עכשיו כדי לענות על זה לאט לאט, מספר לנו רב אמנונה, מסביר לנו, מבאר לנו, איך האותיות הקדושות עלו לפני הקדוש ברוך הוא, ורצו שנברוא בהם את העולם. אבל צריך לדעת, הקדמה אחת, שקודם כל צריך לדעת שבאמת העולם נברא בכל האותיות. בפועל העולם נברא בכל האותיות, ולכן יש קדושה גדולה לאותיות. האותיות בכתב אשורי, יש להם קדושה גדולה, ולכן אסור לזלזל בהם. אם היה אפשר לא לזרוק בכלל אותיות, פוסקים דנים על זה וכותבים על זה תשובות. אבל עדיף, לכן אדם שעושה הזמנה או דברים כאלה, שבסוף זה נזרק לפח, עדיף שלא יעשה כתב עגול. לא יעשה כתב אשורי, כי האותיות יש בהם קדושה. כל אחד איך הוא בנוי. חוץ מזה שהאותיות יש להם קדושה גם איך מוציאים אותם מהפה. אבל יש להם קדושה גם בעצם הצורה שלהם, יש להם קדושה, ובהם נברא העולם. העולם זה אומר גם העולם הרוחני. שאמרנו שהשש קצוות של העולם, שזה חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, זה נקרא עולם. גם זה נברא באותיות, ויש לנו גם כן העולם הגשמי, משתלשל משם העולם הגשמי, גם זה נברא על ידי האותיות. אבל מה זה נברא על ידי כל האותיות? כל מה שנראה עכשיו את המהלך בין האותיות, זה כל אות ואות רצתה שבה יתחיל העולם להיברות. ולכן כל אות עלתה לפני הקדוש ברוך הוא וביקשה. אבל נראה, כל אות הקדוש ברוך הוא אמר לה איפה המקום שלה, מה העניין שלה. אז זה עכשיו אומר לנו רב אמנונה סבא, אלא כד בעקות שבריחו למעבד עלמא, רצה לברוא את העולם, אמרנו, זה העולם הרוחני שזה נקרא זה נקרא שש קצוות, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, וממנו משתלשל גם העולם שלנו. אז כל עטבן אבו סתימין, כל האותיות הם היו סתומים, הם היו נמצאים במקום אחד, שזה נקרא בספירת הבינה, וטרן אלפין שנין עדלה ברא עלמא, 2000 שנה לפני שנברא העולם, אבה מסתכן קודש בריחו בהו והשתעשע בהו. כשברוך הוא היה מסתכל באותיות הוא משתעשע בהם.
יש בזה גם סוד, בטרן אלפין שנין האלה, המפרשים אומרים זה ספירות חוכמה ובינה, כל אחד זה כנגד 1000 שנה, והקדוש ברוך הוא היה משתעשע בזה, זה היה מעלה רצון בפניו לברוא את העולמות, לברוא את העולם. כד באה למברא עלמא, מתי שהקדוש ברוך הוא רצה לברוא את העולם, עטו כל עטבן קמא מסופה הרשעיות. אז כל האותיות באו מהסוף להתחלה. למה מהסוף להתחלה? כי כיוון שכל האותיות נכנסו אחת אחרי השנייה לבינה, אז קודם נכנסה א', אחר כך ב', אחר כך ג'. עכשיו, כשהם רצו לצאת, אז מי הייתה הראשונה? האות תו. אז היא יצאה ראשונה, אמרה, אני רוצה שיברא בי העולם. שריעת התו למעל ברשע, קיבלה רשות, והיא התחילה לעלות בהתחלה. אמרה, ריבון עלמין, ניחא קמח למברא בעלמא. טוב לפניך, שתברוא בי את העולם, למה? דענה חותמה דגושפנקה דילך אמת. חותמו של הקדוש ברוך הוא זה אמת, ככה גם כתוב בגמרא, מסכת שבת. ואת תתקריאת אמת, כתוב בפסוק, והשם אלוקים אמת. אז יאות למלכה, למשרה באות אמת, ולמברא בעלמא. יאות למלך, קדוש ברוך הוא, שישרה באות אמת, אות תו, שהיא המסיימת של אמת, ולברוא בי את העולם. אמר לה קודשא בריך הוא, יאות אנט וזקנת. הכל בסדר, זה אות טובה, אות תו. כי את חלק מאמת, יאות אנט וזקנת. אלא לית אנט כדאי למברא בך עלמא. לא כדאי שנברא בך את העולם. למה? הואיל ואנט זה מינה למעבר ראשים על מצחין, דגוברין מאמנין, דקיימו אורייתה מאלף ועד תו, וברשים ודילך ימותו. אוי ואי. אז הוא אומר, כיוון שיקרה בעולם, את עתידה להיות רשומה על המצח של אנשים נאמנים, שקיימו את כל התורה מאלף ועד תו. אז זה כתוב בגמרא במסכת שבת, שהגמרא אומרת שם, אמר רבי אחא ברבי חנינא, מעולם לא יצתה מידה טובה מלפני הקדוש ברוך הוא וחזר בו, חוץ ממקום אחד. שם ביחזקאל הנביא כתוב שהיו אנשים רשעים, שהיו עושים תועבות, היו עושים פשעים, והיו אנשים צדיקים. הקדוש ברוך הוא אמר למלאך, תצא תרשום על המצח של האנשים הרשעים, קודם כל של האנשים הצדיקים תרשום להם תו על המצח שלהם בדיו. זה סימן תו תחיה. ואלה הרשעים תרשום להם תו בדם. זה בר מינן, חס ושלום, תמות. יצאה מידת הדין, אמרה לפני הקדוש ברוך הוא, למה? למה אלה תחיה ואלה תמות? אמר לה, מה את רוצה? זה אלה צדיקים. אמרה מידת הדין לפני הקדוש ברוך הוא, אבל נכון שהם צדיקים, למה לא הוכיחו את הרשעים? אמר לה הקדוש ברוך הוא, גלוי וידוע לפניי שגם אם היו מוכיחים אותם, לא היו שומעים. עדיין אמרה מידת הדין, טוב, זה גלוי לפניך, הקדוש ברוך הוא, אבל הם הצדיקים האלה, למה הם לא הוכיחו? הם לא ידעו שלא ישמעו להם, שיהיו מוכיחים. וככה כביכול גברה מידת הדין, ואז גם על הצדיקים נרשם בדם. ואז שהיה כבר יצא המלאך, היה מגפה, אז כבר התחיל מהצדיקים. אל תקרא מקדשי אלא מקודשי, ומקדשית אחר התחיל בצדיקים, השם ירחם. אז זה אומר הקדוש ברוך הוא, כיוון שהאות תו היה במידת הדין שהיא גברה על מידת הרחמים, זה לא טוב לברוא בזה את העולם. למה? העולם אנחנו צריכים שהקדוש ברוך הוא יגביר עלינו מידת הרחמים, לא שיגבור הדין בעולם. צריך שמידת הרחמים היא תתגבר על מידת הדין. לכן אומר, זה מה שאומר, כיוון שאת זה מינה למעבר ראשים על מצחין דגוברין מאמנין, אפילו על הצדיקים, דקיימו אורייתה מאלף עד תו, היו צדיקים גמורים, לא עשו שום עוון. וברשים ודילך ימותון, לכן בסוף הם מתו. אז עדיין זה מידת הדין, זה לא טוב לברוא בך את העולם. ועוד, דאנט חותמה דמוות, וגם סיום של מוות כבר מינן. הואיל ואנט כך, לית אנט כדאי למברא בך עלמא.
מיד נפקת. טוב, אם זה ככה, קיבלה. אז עוד תו יצא. עלה תג'ין קמה, אמרה קמה ריבון עלמין, ניחא קמח למברי בעלמא דביקרא שמח שדי, ויאות למברי עלמא בשמה קדישה. אמר לה יאות אנט ותו אנט וקשות אנט, אבל הואיל ועטוון דזיופן נתין לך למעבר עם ההון, לבעינה למקברי בך עלמא בגין דלה יתקיים שקרה, אלא יתלון לך כופרש. מכאן ונדבעי לממר שקרה, יתול יסודה דקשות בקדמיתה ולמטר יוקים לשקרה. דעת עד קשות איהו, עד קשות דאבעתן להתייחדו בה. כופרש עטוון דתחזיהו על סתרה בישה אינון ובגין דתקיימן עטלי עדשין בגבי ובהווה פשר. כיוון דחמת אחי נפקת מקמה. אז עוד שין ענתה, אמרה לקדוש ברוך הוא, תברא בי את העולם. למה? דבי יתקרא שמך שדי, וזה מתאים. למה נקרא שמו שדי? שאמר לעולמו די. בהתחלה כל העולם היה כשתי פקעיות, זה היה מתגלגל והולך ונברא, הקדוש ברוך הוא אמר די, עד פה העולם. שאמר לעולמו די, אז זה מתאים שיברא בעוד שין. יאות למברי עלמא בשמה קדישה. אבל אמר לה הקדוש ברוך הוא, יאות אנט ותו אנט וקשות תעת אנט אמת. אבל כיוון שהעטוון דזיופה נתלין לך למהווה עם מאוד, וזה אותיות כופרש, הם לוקחים את השין ביחד איתם כדי שיהיה שקר. אז לכן אומר, הואיל ועטוון דזיופה נתלין לך למהווה עם מאוד, לא בעינה למברי בך עלמא. לא רוצה לברוא בך את העולם. בגין דלה יתקיים שקרה, אלא יתלון לך כופרש. מכאן, אומר הזוהר, מן דבעי לממר שקרה, עיתון יסודה דקשות בקדמיתה, ולבטר יוקים לשקרה. מי שרוצה להגיד שקר, קודם כל יגיד איזה משהו אמת, אחר כך יגיד שקרים. אז זה מה, הזוהר מלמד אותנו איך לשקר? אלא מה, המפרשים אומרים, כוונה, מי שצריך להגיד שקר, ומותר לו להגיד שקר, לצורך, כגון לעשות שלום בין איש לאשתו שמותר לשקר, אז אומר, יגיד קודם כל איזה משהו אמת, אחר כך יגיד את השקר. לכן אומר, כיוון שהאות שין היא מצטרפת עם האותיות האלה, דעה עד קשות איהו. אומר, האות הזאת, אות שין, זה אות של אמת. עד קשות דאבעתן דהתייחדו בה. בשין יש לנו 3, זה נגד השלושה אבות. חסד, גבורה, תפארת. אז האבות הקדושים התייחדו באות הזאת. אבל כופרש זה עטוון דהתחזיהו על סתרה בישה. כופרש זה אותיות שיש בהם רמזים של הסתרה אחרה. לכן, לא חשב על זה שלום, האותיות האלה הן קדושות גם כן. הרמ"ק אומר, רבי משה קורדובירו, יש לו פירוש אור יקר על הזוהר. חס ושלום, האותיות כולם קדושות. גם האותיות קוף רש, יש קדוש, יש ראשית חוכמה, אבל יש בהם הרבה רמז מהצד השני. לכן הוא אומר, והם לוקחים איתם את האות שין בגבי ובהווה קשר. בהתחלה זה שקר, אחר כך זה כבר נהיה קשר, זה נהיה יותר חזק. כיוון דחמת אחי, נפקת מקמה. ראתה איזה אות שין, שהקדוש ברוך הוא אומר, לא רוצה לברוא בך את העולם, כי את לוקחים אותך ממידת השקר, השם ורחם, אז יצאה. ואות קוף ורש, ממילא בכלל לא נכנסו. למה? הם שמעו שאת כל הדבר הזה, אמרו אין סיכוי. אז לא נכנסו בכלל לפני הקדוש ברוך הוא, לא ביקשו. עכשיו מי יבוא לנו? עוד צדי. ברוך אתה אדוני. אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו.
עלת הצדי אמרה קמא ריבון עלמא ניחא קמח למברי בעלמא דענה בי חתימין צדיקים ועדית קריאת צדיק בראשים דכתיב כי צדיק אדוני צדקות אהב וביאות למברי עלמא אמר לה צדי אנט וצדיק אנט אבל אנט צריך למוות אמירה לתן צריך להתגליה כל כך בגינדלה למאה פתחון פה לעלמא מה טעמה נון איהי את יאיוד ישמע דברית קדישה ורכיב על הבהדה ורזדה כדברה קודשה בריחו לאדם הראשון דו פרצופין בראו ובגין כך אנפוי דיוד מדר לאחורה כגבלדה ולהתהדרו אנפין באנפין כגבלדה הסתכל לעילה כגבלדה הסתכלת לטאטה כגבלדה אמר לה קודשה בריחו תודה נזמין לנסרה לך ולמעבד לך אפין באפין אבל בהתראה אחרה תסתלק נפקד מקמא ואזלת. יפה, בואו נראה עוד צדי. אמרה לפני הקדוש ברוך הוא, ריבון עלמא ניחא קמח למברי בעלמא. למה? דענה בי חתימין צדיקים. צדיקים, למה נקרא הצדיק צדיק? זה צדיק, כתוב צדיק יסוד עולם. אות ברית קודש זה יסוד. אות ברית קודש זה יסוד. ואיך נקרא היסוד? צדיק. אז לכן אומר, היסוד הוא נקרא צדיק. והצדיקים הם על שם האות צדי. ולכן אומר בי חתימין צדיקים. אז זה סיבה אחת. ועוד סיבה, ואנט דית קריאת צדיק בראשים. גם הקדוש ברוך הוא נקרא צדיק. דכתיב, כי צדיק אדוני צדקות אהב. אז לכן אומר, בי האות למברי עלמא, תברא בי את העולם. יפה, יפה. אמר לה, צדי אנט. אז אומר הקדוש ברוך הוא, נכון, צדי אנט, כתוב בעולמות העליונים, זה נקרא צדי, בלי האות קוף. אבל פה זה נקרא צדיק. וצדיק אנט, אבל אנט צריך למוות אמירה, אומר אתה צריך להיות יותר בסתר, לא כל כך להתגלות. לאיזה אנט צריך להתגליה כל כך, למה? מה הבעיה? אומר בגין דלה למאב פתחון פה לעלמא, שלא יהיה פתחון בעולם, פתחון פה בעולם. ואיזה פתחון פה? מה היא טעמה? נון איהי, האות צדיק איך היא בנויה? זה בעצם אות נון, אבל אתה מקופף אותה קצת באלכסון את הנון. ועליה עטיה אות יוד דשמא דברית קדישה ורכיב עלה בעדה. אות יוד באה על הנון הזאת ורוכבת עליה. זה בעצם רמז לספירות חוכמה ובינה. נון זה 50 שערי בינה. יוד זה חוכמה. אבל איך היוד הזאת נמצאת? אומר, יש בזה סוד. ורזדה כדברה קודשא בריחו לאדם הראשון, דו פרצופין בראו. שהקדוש ברוך הוא ברא את אדם הראשון, איך ברא אותו? שתי פרצופים, אבל איך הם היו? אח באח. אחור של זה באחור של זה. ואז הקדוש ברוך הוא ניסר את חווה מאדם, הפריד אותם, ונהיו שניים. ובגין כך, אנפוי דיוד מעדר לאחורה כגוונה דה. ראית בצדי, שאתה רושם צדי בכתב השורית, אז פנים של אחד, של הנון זה הולך לצד שמאל, היוד, אתה לא רושם אותו רגיל, אתה רושם את זה הפוך. האמת אצל האשכנזים, זה נקרא כתב הארי, אז היוד היא רגילה. אצל הספרדים, זה היוד היא הפוכה. וזה בזמנו היה על זה ויכוח על הרב עובדיה עליו השלום, תמיד היה מספר את זה.
שהתווכחו על האות הזאת, דיברו על האות הזאת, אז הביאו ראייה בסוף מהזוהר, שהזוהר ככה אומר מפורש, שהצדי שלנו, היוד שלה היא הפוכה, היא לא יוד רגילה. ולה התהדרו אנפין באנפין כגוונדה, הפנים של היוד והנון הם לא פנים, הצדיק הוא לא ככה, אלא יוצא שהוא ככה, אחד פונה לפה, אחד פונה לפה. וגם אחד מסתכל לעלה כגוונדה, והסתכלת לטאטה כגוונדה, מסתכל למעלה, מסתכל למטה. אז אומר, אז מה בעיה בזה? זה רומז, לפעמים יש נשמות שהם יוצאים ממקום נמוך מאוד. זה נקרא אח באח, שיש הסתר פנים כזה בעולמות העליונים, ואז נולדים משם הנשמות. הנשמות האלה הן פחותות בערכן, ולכן הם יותר נוטים לעשות חטאים חס ושלום. אז אם היה העולם נברא באות הזאת צדי, זה היה בצורה כזאת, אז חס ושלום היה פתחון פה, היו באים הרשעים אומרים מה נעשה, אנחנו הנשמה שלנו ממקום נמוך. וזה לא נכון, למה? כי גם שאדם ממקום נמוך אין מעמידים אדם בניסיון, אלא אם כן הוא יכול לעמוד בו. אז כדי שלא יהיה פתחון פה, לכן לא התחיל באות צדי. ועוד אומר לה הקדוש ברוך הוא לאות צדי, אמר לה קודש בריחו תו, עוד דבר נוסף. דענה זמין לנסרה לך ומעבד לך פין והפין. לעתיד לבוא, קודש ברוך הוא ינסר את הצדיק, ויהיה צדיק ככה, פנים נגד פנים. לא כמו שעכשיו זה ככה, אלא הצדיק יהיה שונה. פנים בפנים. אז כיוון שהתיקון של עוד צדי, הוא לא נגמר עדיין, הוא לא מושלם עכשיו, לכן הוא אומר, זה לא יאות למברא בך עלמא. לא רוצה לברוא בך את העולם בעוד צדי. אבל באתרה אחרה תסתלק. אומר במקום אחר, אתה תעלה. נפקת מקמה, ואז שמע את זה עוד צדי, גם היא יצאה. עכשיו באות פה. עלת פה אמרה קמה ריבון העלמין, ניחא קמך למברא בעלמא דעה פורקנה, דאן זמין מעבד בעלמא בי ראשים, ודאו פדות, וביאות למברא עלמא, אמר לה יאות אן תבל בך יתרשים פשע בתמירו, כגוונה דחביה דמחי בעין רשע, בין גופי אחים עד דחב, כפיף רשע והפיק ידוי, וכן עין עבור נפל גב דאמרה דית בענבה, אמר הקודשה בריחו לעברי בך עלמא נפקת מקמה. אז עוד פה אמרה ריבון העולם, זה מתאים לברוא בי את העולם, למה? זה יש רמוז בי פורקנה דאן זמין דמעבד בעלמא. למה אנחנו מחכים? מה העיקר? העיקר זה הפורקן, שנסיים את הגלות הזאת. אנחנו עכשיו, כל המהלך של העולם, אנחנו נמצאים בגלות. עד שיבוא העולם לתיקונו, יהיה פורקן, יהיה פדות שלח לעמו, והוא ייתן פדות לעם ישראל. אז יוצא שהעיקר זה עוד פה, פדות שלח לעמו, אז תברא בי את העולם. אמר לה, יא אונטנט, אבל התרשים בך פשע בתמירו. אומר, פשע סוף סוף זה גם מתחיל בעוד פה. אז אומר, לכן, איך זה רמוז באות פה הפשע? אומר, כגוונה דחביה דמחה, והעין רשע בן גופה. הנחש הוא מכה, מקיש, אחר כך הוא הולך מתחבא, מה הוא עושה? הוא מחביא את עצמו, עושה סיבוב כזה, ככה, מתחבא בתוך עצמו. מתחבא ככה. האות פה, הראש שלה, הולך מתחבא בפנים. אחי מן דחב, אומר מי שחוטא, מה הוא עושה? הולך מתכופף להראות צדקותו. כופף את ראשו, כפיף רשע, והפיק ידוי. מוציא את היד שלו להכות את האחרים. את הראש שלו הוא מכופף, מתחבא מהפשע שלו, וחס ושלום מכה את האחרים.
למה? כל ישראל ערבים זה בזה. אם חס ושלום אחד חוטא, אז הוא מכה את האחרים בגללו. הוא יכול להתחבות עד מחר, אבל הכל גלוי לפני הקדוש ברוך הוא. בסוף הוא גורם שחס ושלום יהיה נזקים בעולם. לכן אדם צריך תמיד לראות את כל העולם, חציו זכאי וחציו חייב. עשה מצווה אחת, הכריע את כל העולם בכף זכות. עשה עבירה אחת, חס ושלום להפך. כמה אדם צריך להיות זהיר במעשים שלו. להתגבר על היצר הרע, לא לעשות רע, ולהרבות סור מרע ועשה טוב, להרבות את הטוב. כל מילה שאדם מוציא של תורה, כל מילה של תפילה, אין תפילה שווה ריקה. לפעמים האדם אומר, טוב, מה ייתן שאני עכשיו אגיד עוד פרק תהילים לרפואת החולים, או להצלת עם ישראל, או... לא, אתה לא יודע מה זה ייתן. זה כמו, שמעתי, הרב בידרמן, שמעתי את זה בשמו, הוא אמר, כמו שיש לאדם איזה קופת חיסכון. כל פעם שיש לו איזה שקל, איזה מטבע, אז הוא זורק שם, יש לו עודף, זורק. בסוף, אחרי שנה, שנתיים הוא פותח את זה, הוא יכול להיות אלפי שקלים. הוא אומר, גם אותו דבר, עם ישראל יש להם קופת חיסכון. אחד אומר תהילים, נכנס, עוד אחד פרק תהילים, עוד אחד, עוד מצווה, עוד... היה שם קופה גדולה. עכשיו עם ישראל צריכים ככה צ'ק גדול, צריכים פדיון גדול, הקדוש ברוך הוא מוציא את הקופה, תראה כמה תהילים, תראה כמה מצוות עם ישראל עושים, מבקשים, מתחננים לקדוש ברוך הוא. אחרי זה חשוב, אסור לאדם לזלזל. האדם יורד למקלט עכשיו, נכון? האדם צריך לדאוג, צריך לשים לב. אבל, לא, במקום לדבר שם, אנשים מסכנים בלחץ, אי אפשר לדון אותם. מה קרה? מה נהיה? כולם עוקבים. מה יצא לך מזה עכשיו? עכשיו אתה פה כבר, ירדת, עשית את ההשתדלות, אין לך מה לעשות יותר. תקרא תהילים, תגיד איזה מזמור, תגיד איזה תפילה לקדוש ברוך הוא. הפוך, תיקח את השכנים שירדו איתך, תגיד להם בואו תצטרפו איתי. אז יש לנו עוד חשבון, עוד 10 פרקי תהילים, עוד 20 פרקי תהילים. כן? לא מגן רק על עצמו, מגן על כולם. אדם כבר במצב שאנחנו נמצאים, אבל צריך לנצל, לא להתייאש. אדם לא יגיד, טוב, מה זה יעזור עכשיו? נכון, צריך לדון לכף זכות, אנשים נמצאים בלחץ, כל אחד, לא יודע, נפל, לא נפל, אפשר לצאת, אי אפשר לצאת. גם זה מאוד צריך להיזהר מפחד, אדם לא צריך להיזהר, לא להיכנס לפניקה. הכל בחוכמה, להיזהר, צריך להיזהר, אבל הפחד לפעמים יותר גרוע. אדם צריך להיזהר, לעשות הכל, לרדת, אבל מה? לא להכניס אנשים, לפעמים נכנסים יותר מדי ללחץ, אז החיים שלהם כבר הכל משתבש. היום הרב שמעתי על הרבה אנשים שניסו שנכנסו נכון, זה מציל, זה ברור. זה ברור שזה מציל, ולכן צריך לעשות השתדלות, אדם צריך לעשות השתדלות. אבל, מאידך גיסא, לא להיכנס ללחץ, וגם לנצל את הזמן שאדם נמצא שם, שיהיה במקלט בתהילים, שיהיה פיתום הקטורת, זה מגן מאוד, צריך להרבות גם באמירת פיתום הקטורת, זה כתוב בזוהר, שזה מסלק את המוות מהעולם. לכן האדם צריך להרבות, וכבר במנחה שאומרים, זה כבר טוב, אבל מי שיכול להגיד פיתום הקטורת הארוך בפני עצמו, זה דבר טוב. זה שרבי יהודה פתיה סידר, על פי רבנו הארי. יש שם תוספת של כמה פסוקים, חלק פסוקים ישר והפוך. לא ראית את זה אף פעם? איך? יש, אצלנו בישיבה, מי שרוצה, אפשר להביא. בלי נדר. נכון, כל הפסוקים האלה. מחלקים, צריך לבוא לקחת. כן, אז זה אומר פדות. חס ושלום, שיהיה פדות ולא יהיה פשע. פשע זה מי שמתחבא, וחס ושלום עושה עוון, והוא לא שם לב שהוא מכה את כל עם ישראל. אנחנו רוצים פדות, לכן אומר, לא אברא בך את העולם בעוד פה. וכן עין, עוון, אפילו שהיא אמרה שיש בה ענווה, אמר לה קודש הבריך אולי אברא בך עלמא. כבר הסברנו, זה לא הכוונה שבכלל לא. אלא לא יתחיל לברות בך, לא יתחיל לברוא בך את העולם. נפקת מכם יצאה.
על התצמך. מי עלתה לפני הקדוש ברוך הוא? האות סמך. עכשיו היא ביקשה שהיא רוצה שיבראו בה את העולם. על התצמך אמרה כמר ריבון העלמין ניחא קמח למברא בעלמא דבעית בשמיכה לנפלין. יש בשמיכה לנופלים, דכתיב סומך אדוני לכל הנפלים. אמר לה, על דען צריך להטרח, ולא תזוז מיני, את נפיק מהטרח, מתי עלה יהודינו נפילין, הואיל ואינון סמיכין עלך, מיד נפקת קמא. על התתנון אמרה קמא ריבון עלמא ניחא קמח למברא בעלמא דבכתיב נורא תהילות, ותהילה דצדיקים נאווה תהילה. אמר לנון טוב להטרח דעה בגינך תבת סמך להטרח והביא סמיך עלה, היא תבת להטרח ונפקת מקמא. אז בואו נראה, עלת הצמך אומרת לקדוש ברוך הוא, ריבון העולמים ניחא קמח למברא בעלמא, טוב לך לברוא בי את העולם. למה? דאית בי סמיכה לנפלין, אני סומכת את כל הנופלים. בי רמזת את העניין הזה, נסמוך את הנופלים. אמר לה, הפוך, בגלל שאת יש לך תפקיד בעולם, על דעת צריך להטרח ולא תזוז מינה, זה התפקיד, לא להתחיל לברוא בך את העולם. יד נפיק מהטרח עם האות סמך תזוז ממקומה. מה יהיה על הנופלים? מה תהיה על היהודינו נפילין? לכן תעמדי במקומך, הואיל ואינון סמיכין עלך, כיוון שהם סומכים עלייך, אז תהיי שמה. מיד יצאה מלפניו. מי נכנסה? האות נון. אמרה קמא ריבון עלמא ניחא קמח למברא בעלמא, תברא בי את העולם, דבי כתיב נורא תהילות. וגם התהילה של הצדיקים כתוב, לישרים נאווה תהילה. אז הנה, תברא בי את העולם. אמר לה, נון, טוב להטרח, תחזרי למקומך. דעה בגינך תבת סמך להטרח, והביא סמיך עלה. הרי האות סמך, למה לא לקחתי אותה? בגלל שהיא סומכת אותך, אז מה, עכשיו אני אקח את האות נון? לכן תבת להטרח ונפקת מקמא. יש בזה הרבה סוד ברמזים האלה, אבל אנחנו ככה לפי המילים שאנחנו מבינים. על התתמם אמרה קמא ריבון עלמא ניחא קמח למברא בעלמא דבית קריית מלך. אמר לה אחי ובדי, אבל האברא בך עלמא בגין דעלמא היא צריך למלך טוב להטרח אנט ולמד וכף דעה להיות לעלמא למקם ולמלך. אז אומר אות מ' בא לפני הקדוש ברוך הוא, אמרה לפניו ריבון העולמים תברא בי את העולם. למה? אתה נקרא לשמי מלך, השם שלך רמוז באות שלי, מתחיל. אמר לה אחי ובדי, אבל לאברא בך עלמא בגין דעלמא יצריך למלך, זה תפקיד אחר, להראות שיש מלכות בעולם. וגם האות למד וכף, דעלי האות לעלמא למקם בלמלך. אז זה המלך, התפקיד שלנו זה להמליך את הקדוש ברוך הוא בעולם. וזה העבודה שלנו, כל העבודה של העם ישראל, להמליך את הקדוש ברוך הוא. שאנחנו קודם כל אחד צריך להמליך את הקדוש ברוך הוא עליו. שכל מעשה שהוא עושה, שידע שהקדוש ברוך הוא עומד וצופה ורואה. ימליך את הקדוש ברוך הוא על כל עבר ועבר. כל מעשה ומעשה שהוא עושה, ידע שהקדוש ברוך הוא מסתכל עליו. כל מעשה ומעשה שהוא עושה הוא משפיע בעולם, בעולמות העליונים. כמו שאמרנו, יש לו אחריות. מעשים שאדם עושה, בדיבורים שאדם מדבר, ואפילו במחשבות שהוא חושב, האדם צריך לדעת שיש לנו את מלכו של עולם, שצופה ורואה, והוא המולך, ואנחנו צריכים להמליך אותו כל הזמן. זה העבודה.
קודם כל באופן פרטי, וגם בעולם כולו, שאנחנו צריכים להמליך את הקדוש ברוך הוא, שיש שם שמיים שגור בפינו. כשאדם עושה דבר, בעזרת השם אני אלך, בעזרת השם אני אבוא. זה מחזק את האמונה, שאדם אומר את הדברים בפה, אז הוא ממליך את הקדוש ברוך הוא, ולכן אדם צריך לומר את זה בפה. אנחנו בראש השנה אומרים, אמרו לפניי מלכויות, כדי שתמליכוני עליכם. אז זה עניין של מלך. מלך זה גם חס ושלום מלך במשפט יעמיד ארץ. אבל אנחנו תמיד מתפללים לקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא ימתיק את המשפט, ויתנהג איתנו במידת החסד ובמידת הרחמים. ולכן בפרט עכשיו בזמן הזה שאנחנו רואים איך יש מלחמות, הגמרא אומרת במסכת עבודה זרה, שמצד אחד כתוב שהקדוש ברוך הוא לא מראה את הכוח שלו, מצד שני כתוב ימינך השם נדרי בכוח. אומרת הגמרא לא קשיא, כאן בזמן שלום, כאן בזמן מלחמה. ברוך הוא בזמן מלחמה, השם איש מלחמה, הוא מראה את הכוח שלו בעולם. לכן אנחנו צריכים שהכל יהיה, שקדוש ברוך הוא כבר מראה לנו, אנחנו כבר רואים את הסייעתא דשמיא. אבל כמו שפתחנו, שאנחנו רוצים שקדוש ברוך הוא ישמור אותנו לגמרי. וזה ודאי שהקדוש ברוך הוא, ראית אבא, לא רוצה לשמור את הבנים שלו. כל בן ובן הוא יקר לפני הקדוש ברוך הוא. אלא מה? כל תלוי במעשים שלנו. אנחנו צריכים כמה שיותר להתחזק. אם זה בתורה, אם זה בקיום המצוות, אם זה באהבה בין אדם לחברו. כתוב, הגמרא אומרת בזמן אחאב, אפילו שהיו עושים עבירות, אבל כיוון שלא היו באחדות אחת, אז הקדוש ברוך הוא היה מרחם על עם ישראל. אז האחדות, מתי שיש אחדות בעם ישראל, הקדוש ברוך הוא מרחם, אפילו מידת הדין לא יכולה לפתוח את הפה. ולכן צריך להתחזק באהבת חינם, באחדות, וכמובן אדם יכול לעשות צדקה, כתוב צדקה תציל ממוות, צדקה היא מצילה. כל יום אדם ייתן צדקה, כל יום אדם משתדל, כמו שאמרנו, ב100 ברכות. כתוב בזמן דוד המלך היה מגפה בר מינן, אז דוד המלך תיקן שכל יום אדם יברך 100 ברכות. נאום הגבר הוא קם על, זה מסלק את המגפה, מסלק את המוות. לכן אדם מתחזק בברכות, כל פעם שאדם מברך אז הוא נקשר לקדוש ברוך הוא. האדם שדבוק בקדוש ברוך הוא, השכינה שרויה איתו, אז לא שולט בו שום בעיות. בפרט בברכת המזון כתוב שאדם שמברך ברכת המזון בכוונה, אז בברכת המזון אין את האות פי סופית. כתוב לא שולט בו לא שצף ולא קצף. מי שמברך ברכת המזון בכוונה. כל הברכות בכלל, אבל בפרט ברכת המזון. כל מה שאדם יכול לעשות, חיזוק. הרי מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? מה? אדם ישאל את עצמו, לא? הרי לב מלכים ויצרים ביד השם. הכל זה בידו של הקדוש ברוך הוא. אחד אומר, מה זה מחליט? מה הוא מחליט עלינו? מה? זה מישהו מחליט? זה הקדוש ברוך הוא מחליט. הקדוש ברוך הוא יצא מאיתו הדבר. ולכן, האדם הוא צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא יש לו פה העניין. אנחנו לא נביאים, אנחנו לא יודעים. וגם אין לנו נביאים שיגידו לנו. אבל את המעט של המעט שאנחנו מסוגלים לדעת שהקדוש ברוך הוא קודם כל מדבר איתנו. הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נתחזק. הקדוש ברוך הוא רוצה להראות לנו שהוא שולט בעולם. וכמה שאנחנו מתוסכלים, אבל אלה האומות, הם מתוסכלים פי 1000 אלפים. הם לא מבינים מה קורה איתם בכלל. מי מאמין דבר כזה? הקדוש ברוך הוא עוזר לנו, אבל עוד קצת. אם אנחנו מתחזקים, כל אחד אפילו כמו שאמרנו, במעט של המעט, קצת להאיר פנים אחד לשני,
עוד יותר להאיר פנים, עוד יותר להתפלל, להתחזק בתפילה, להתחזק ביראת שמיים, כל אחד לשמור את עצמו. בפרט בזמן הזה שחס ושלום אדם אין לו עבודה או אין לו אדם יותר בטל חס ושלום, ייקח את זה לכיוונים טובים. ברוך השם יש היום שיעורים בכל המקומות. מאיפה שאדם נמצא הוא יכול להתחבר לשיעור. יהיה בסוף העולם יכול להתחבר לשיעור. להתחבר לשיעור, להתחבר לתפילות. יקרא בעצמו, יתעורר, יעיר את בני משפחתו, שלא יהיו רדומים. כמו שאמרנו, פרוטה לפרוטה מצטרפת, עוד תפילה ועוד תפילה, זה מצטרף ועולה לפני הקדוש ברוך הוא, ויכול לשנות את המערכה. כל פעולה, אפילו קטנה, יכולה להכריע את הכל לקו זכות. יכול להכריע את כל הבניין שלו לקו זכות. מי יודע מה יכול להיות? הוא עכשיו אומר עוד פרק תהילים, אומר עוד איזה, לומד עוד איזה תורה, נותן עוד איזה צדקה, יכול להעביר את המוות מהעולם. ממנו ומהעולם. לכן אדם צריך להשתדל. לא להרפות, לא להתייאש, להוסיף, להתחזק, לחזק אחרים, לאמץ את הרוח של עם ישראל, לחזק אותם, להיות בשמחה עד כמה שאנחנו יכולים. מה נעשה? אנחנו בצער על כל המצב, אבל לא להיכנס לדיכאון, לא להיכנס לפחדים, לבטוח בקדוש ברוך הוא. אנחנו עושים את ההשתדלות ולבטוח בקדוש ברוך הוא שאנחנו הבנים שלו, והוא אבא רחמן שיכול להציל ולהגן ולהסך עלינו, הוא בכוחו להציל ולהגן. אנחנו יודעים, הוא המלך של העולם, כמו שאמרנו עכשיו, הוא מלכו של העולם, ולכן אנחנו בוטחים בו יתברך, ומצפים ומתפללים ומייחלים אליו, שהוא בעזרת השם ייתן כוח לכל עם ישראל בכל מקום שהם, לעשות תשובה ולהתקרב אליו, ושתתגלה מלכותו בעולם, שישלח לנו את משיח צדקנו. מה אומר רבי משה? האותיות האלה זה בין הקדוש ברוך הוא לאותיות. כן, האותיות הולכות... הוא לא היה אותנו בעולם. 2000 שנה עוד לפני שדבר העולם. האותיות האלה מדברים עם הקדוש ברוך הוא, מבקרים איתו. איך הוא נורא? אלא מה, ברוח הקודש שלה? לא, כנראה שקיבלו. יכול להיות ברוח הקודש, אולי אליהו הנביא היה בא מגלה להם. כל הסודות שבזוהר, זה כתוב, או שהיה בא אליהו הנביא מגלה, או נשמת משה רבנו, הייתה באה מגלה להם. אתה צודק, מאיפה רב אמונה סבא יודע? אלא מה, היו מגלים להם מלמעלה. כל עוד, הקדוש ברוך הוא דוחה אותם בצורה, יש פסוק שאומר ככה, אבל יש גם פסוק שאומר ככה, למה הקדוש ברוך הוא דוחה אותם בפסוק השני? אנחנו צריכים שלמות. כדי להתחיל לברוא את העולם באות מסוימת, הקדוש ברוך הוא דורש שזה יהיה שלמות, שלא יהיה שום בעיות מסביב. אז כל עוד, אם יש אפילו צד השני, יש שתי צדדים, יש גם עוון, יש גם ענווה. אז זה דוחה אותה הקדוש ברוך הוא. צריך שיהיה רק דברים טובים. אנחנו לא יודעים איפה אנחנו יודעים. אני לא יודע. לא יודע, אנחנו רק יודעים שאנחנו צריכים לייחל לקדוש ברוך הוא להתפלל. אולי זה גוג ומגוג, אולי זה לא גוג ומגוג. אנחנו יודעים, זה מלחמה, זה לא מלחמה, מה זה משנה? מה זה משחק ילדים? אנחנו בצרה. שלא נדע מה זה מלחמה. שלא נדע. הכל ברחמים מאיתו יתברך. הכל ברחמים מאיתו יתברך. וכמו שאמרנו, אנחנו כל הזמן צריכים עכשיו, בזמן הזה, זה זמן רגיש, כל אחד ואחד צריך איש את רעהו יעזור, להרחיב יאמר חזק, כן? להתאמץ בתפילה, להתאמץ כמו שאמרנו, באהבת חברים, כל מצווה ומצווה שאדם יכול להוסיף, עד רבה, עכשיו יש לזה יותר כוח. טובה אחת בצער, 100 שלא בצער.
אדם בצער, קשה לאנשים לבוא, קשה להם ללכת, קשה להם לבוא לבית הכנסת, בית המדרש, קשה להם בכלל, אין מצב רוח, אין. אבל אדם בא ועושה ופועל, אז השכר הוא מרובה פי כמה וכמה. פי 100, ככה אומר בתנא דבי אליהו. טובה אחת בצער, מ100 שלו בצער. אז כבר אדם שעושה עכשיו משהו, כבר הוא מכפיל. זה לא כמו זמן רגיל. עכשיו זה לפני הקדוש ברוך הוא, זה פי 100, ואפילו יותר, זה בצער הכי חלש. אם אדם הוא יותר בצער, זה עוד פי 100, עוד פי 100, עוד פי 100. אז כמה שאדם עכשיו עושה, כמו שאמרנו, הוא מוסיף לסל של הזכויות של עם ישראל, והוא רק עושה טוב לעם ישראל. לכן, כמו שאמרנו, כל אחד ואחד, גם על עצמו, גם על השכנים, גם על המשפחה, ישפיע עליהם בצורה חיובית, ולעודד, לחזק את הרוח של עם ישראל, לאמץ אחד את השני, והעיקר זה, כמו שאמרנו, בתורה, במצוות, בצדקה, בברכות, לברך כמו שצריך, לחלק את הברכה לשלוש. אדם מברך 100 ברכות ביום, ברוך השם יש לנו 100 ברכות, שאלה אבל הם מברכים אותם כתקנן, שים לב שמברכים את זה כתקנן, וזה מאוד מאוד מציל. ברכות שאדם מברך בכוונה, מברך את הברכות כתקנן, אז יש איזה כוח גדול. אז אנחנו נסכם מה שראינו היום. היום דיברנו על מעלת האותיות, שבאותיות נבראו העולם, וגם העולם רוחני וגם העולם הגשמי, זה נברא על ידי האותיות. כן, אנחנו נמשיך בלי נדר אחר כך. יש כף, יש גם אחר כך. כן, נמשיך את זה בלי נדר שבוע הבא, את המאמר הזה של האותיות, ורואים פה גם את הקדושה הגדולה של האותיות, וגם אדם צריך לבטא היטב את האותיות, שאדם מתפלל, לבטא היטב את האותיות כמו שצריך. כי על ידי שאדם מבטא היטב את התפילה, מבטא היטב את האותיות, אז זה עולה לקדוש ברוך הוא. התפילה היא עולה, יש לה כוח לעלות ולפעול את הפעולה שלה לפניו יתברך. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יקבל את כל תפילותינו, יקבל את הלימוד תורה שלנו, בעזרת השם, בזכות לימוד הזוהר יצאו עם ישראל מהגלות ברחמים, בלי בעיות, בלי צרות, וכן יהי רצון ונאמר אמן.